שלום לכולם, עוד מספר דקות אנחנו נתחיל. תודה למי שהצטרף. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. תודה שהצטרפתם אלינו לעוד וובינר. והיום יש לנו וובינר מאוד מעניין, אבל באמת לפני שנתחיל, יש לנו היום מרגש ומורד עצבים עם החזרת החטופים, ומקווה מאוד שכל החטופים יחזרו אלינו בהקדם. כחיינו במעבר חד באמת, אנחנו רוצים לפתוח את הוובינר שלנו היום ואת הבוקר עם עומרי, ראש צוות ארכיטקטים ודאב-אופס ב-CloudEdge, שידבר על איך לייעל את תהליכי ה-CI/CD ואיך לשפר את התהליכים עצמם ולהקטין את הסיכונים למעשה בפריסת הפתרונות והשירותים בעזרת ארגו CD וארגו רולאוט. ובאמת לפני שאני מעביר את השרביט לעומרי, אני רוצה, אני רוצה גם להציע לכם להצטרף ל-CloudEdge Club, קבוצת מיטאפ שמתעדכנת כל הזמן באיבנטים שלנו. המטרה שלנו שבכל, לפחות וובינר אחד בכל חודש, וובינר או אירוע פיזי, בודקאסט שאנחנו נדבר על הנושאים החמים ביותר בעולם הטכנולוגי, על הפתרונות, ופה אני מציע לכם להצטרף לקלאב, להישאר מעודכנים. באמת יש לנו פה את כל האירועים הקודמים שעשינו, ואנחנו נעדכן פה את האירועים שעוד יבואו אלינו, ואנחנו נעדכן אתכם גם באירוע הבא שהולך לקרות. כל הוובינרים שלנו מוקלטים, ככה שאם אתם רוצים לצפות בוובינרים הקודמים שלנו או בסשנים הקודמים שלנו, אתם יכולים להצטרף ולראות ביוטיוב ולהיכנס לראות על הדברים הנוספים שדיברנו עליהם. דיברנו בעבר על ה-Defender for Cloud, בעולמות ה-AI, על Security, Gen AI, דיברנו על עולמות ה-Copilot, ואנחנו כל הזמן מוסיפים עוד ועוד סשנים בנושא. אז מוזמנים להצטרף, וכמובן גם הסרטון הזה, גם הוובינר הזה ייכנס ליוטיוב, ומוזמנים גם להיכנס לאתר החדש שלנו, שהשקנו לפני מספר ימים. בסופו של דבר גם כל הסרטונים שלנו יעלו גם לפה, ואתם יכולים להמשיך להתעדכן בסשנים שלנו ובוובינרים שעוד יבואו אלינו. מקווה שתהנו מהסשן של עומרי. אני בטוח שתהנו מהסשן של עומרי, כי הוא הולך להביא הרבה מאוד דברים מעניינים. עומרי, אליך.
מגניב. תודה רבה אביחי ושלום לכולם. תודה רבה רבה שהצטרפתם. פשוט רגע את המסך. מעולה. אז כמו שאביחי אמר, בשלושת רבעי שעה הקרובה בעצם אנחנו הולכים לעבור בעצם מההתחלה על מה זה בעצם ארגו רולאוטס ואיך זה משתלב עם ארגו CD ולמה בכלל אנחנו צריכים את זה ומה יש היום ומה זה נועד לפתור. העשר דקות הראשונות זה בעצם יהיה מצגת שאנחנו, תכף אני אפרט טיפה יותר על מה אנחנו נעבור, וכל שאר הזמן זה בעצם הולך להיות לייב דמו סביבה שלמה שפרוסה ומוכנה וערוכה, ואנחנו נעבור דבר דבר, אנחנו גם נעדכן איזשהו workflow, נראה טיפה איך זה רץ, נראה את כל העדכונים. אתם מוזמנים, יותר מוזמנים, לשאול שאלות ולעדכן ולהציף כל מיני דברים וכל מיני מקרים שיש לכם היום ואיך התמודדתם איתם בכל דבר אחר בשמחה ונענה על זה, כאילו אפשר גם לשאול תוך כדי ולא חייב לחכות לסוף. אז נעים מאוד עומרי, ויאללה נתחיל. אז בעצם במצגת הזאת אנחנו נדבר על מה האתגרים היום, למה בעצם אני צריך את ארגו CD וגם את ארגו רולאוטס, ואי אפשר לדבר על ארגו בלי לדבר על גיטופס ומה זה ואיך זה מתקשר בכלל לעולם של ארגו והדיפלוימנטס, למה צריך את זה. הכל יהיה כמו שאמרנו סביב דמו, אנחנו נתחיל עם ארגו CD ואז אנחנו נעבור לארגו רולאוטס. לפני רגע שנתחיל, מאוד מעניין אותי לדעת, אם מזמין אתכם לרשום בתגובות בתוך הצ'אט, האם מישהו משתמש היום בארגו, בין אם זה בארגו רולאוט, נוטיפיקיישנס, CD, בארגו וורקפלואו, באיזשהו פרויקט של ארגו, והאם מישהו משתמש בזה בפרודקשן, או שזה עכשיו איזושהי סביבת פיתוח כלשהי, אם מישהו משתמש באיזה קשיים הוא נפגש. זה מאוד מעניין לשמוע מהניסיון שלכם איך אתם מתמודדים עם זה. אז בעצם למה בכלל ארגו רולאוט? אז התהליך הקלאסי בעצם של פיתוח מה שהיה, שבעצם מפתחים כותבים קוד, ואז בעצם מעבירים את זה ל-QA. זה עדיין לא השתנה כל כך, אבל אז תמיד יש איזשהו ריג'קטים שמגיעים מה-QA, מעבירים את צוות פיתוח, וככה זה חוזר חלילה וכן הלאה, עד שבסוף זה נפרס לפרודקשן, אוקיי? ולמי מאיתנו הדבר הזה לא קרה, שפרסנו משהו לאיזושהי סביבה, ובטח לפרודקשן, ואז גילינו שאוי, יש לו איזושהי תלות בסרוויס אחר, או משהו הסתבך וכן הלאה, ואז איך עושים רולבק, או איך בודקים את זה מספיק טוב לפני שפורסים את זה לפרודקשן, ובדיוק את זה אנחנו באים לפתור כאן באמצעות ארגו, ועל זה אנחנו בדיוק נעבור עכשיו. אז בהמשך לשיטה הקלאסית של הפיתוח QA וכן הלאה שזה מגיע לפרודקשן, אז בעצם כל השיטה בעצם של ה-DevOps זה בעצם שיש איזשהו תהליך מאוד מוסדר, עם אוטומציה, עם בדיקות, שבעצם מפתח כותב קוד, בסדר? זה כל העולם גם של Shift Left, של כל הבדיקות כבר עוברות לצד היותר פיתוחי, ולפני שזה נפרס בעצם לאיזושהי סביבה. מהרגע שהמפתח כותב קוד, זה מטריג איזשהו pipeline, באז'ור DevOps, GitHub Actions, GitLab, Bitbucket, Octopus וכן הלאה. זה עובר סדרה של בדיקות עד שזה מגיע לפרודקשן, ואז זה בעצם הופך את התהליך להרבה הרבה יותר בטוח. למה אנחנו מדברים על זה ולמה זה מתקשר? כי בהמשך לכל זה יש את העולם של GitOps. מה זה GitOps למעשה? GitOps זה למעשה framework שאומר את דבר כזה. אם בעבר היה שאת הפיתוח הקלאסי נקרא לזה, שאיזשהו מפתח כותב קוד, אוקיי? ובצורה לא דקלרטיבית בעצם, פשוט כתבנו קוד, זה עבר איזושהי סדרה של בדיקות, גם אם השתמשנו עם איזשהו workflow וכן הלאה, פרסנו את זה, בין אם זה לאיזשהו VM או לאיזשהו קונטיינר, לא משנה באיזה ענן וכן הלאה, באון פרם וכן הלאה, אז בעצם לא ידענו מה ה-source of truth בעצם, לא יכולנו לדעת, היה מאוד קשה לדעת מה באמת פרוס היום התשתית.
ובאיזה גרסה זה, ומי פרס, ומתי, ומאוד לא נוח לדעת בדיוק איזה קוד פרוס ומי נגע בו האחרון וכן הלאה. אז הגיטופס אומר בעצם דבר נורא פשוט. זה בעצם יש סדרה של עבודה שבעצם אומרת שה-source of truth שלנו זה בעצם ה-Git, ה-source code management. אוקיי, Git זה פשוט שם קוד, זה יכול להיות כל רפוזיטורי אחר. ובעצם ברגע שהמפתח כותב לגיט, אנחנו יודעים שמה שבעצם בגיט, זה בעצם מה שמייצג לי את מה שפרוס בפרודקשן או בכל סביבה אחרת, לאו דווקא בעולם של קוברנטיס, אבל אנחנו יודעים שיש לנו בעצם מקור אמת אחד שמייצג בעצם את הסביבה. ואז מהרגע שאנחנו יודעים את זה, אנחנו יודעים בדיוק מה פרוס שם, מי פרס, מתי זה נפרס, איזה גרסה, אפשר לראות את הקומיט האחרון, את הדפלוימנט האחרון, ואז אפשר גם הרבה יותר נוח לדבג את זה, לעשות רולבק, וכמובן לבצע עדכונים בצורה הרבה יותר בטוחה, כי אנחנו יודעים בדיוק מה פרוס עכשיו, במצב נתון זה, בתשתית בעצם. עכשיו, איך זה מתקשר בעצם? אלה כל היתרונות בעצם של גיטופס, אוקיי? כל העולם של דריפט מנג'מנט וסלף הילינג ורולבקים בצורה יותר נוחה, כי מהרגע שאני יודע בדיוק מה פרוס לי על התשתית, בין אם זה בדב, טסט, סטייג', פרודקשן וכן הלאה, אני יודע שאותו ריפו, אותו קוד בעצם מייצג לי את מה שפרוס, הטרייסביליטי הרבה יותר גבוהה, האודיט, אוקיי? אני יכול לדעת בדיוק מי עשה מה ומתי, וכמובן הרבה יותר נוח לעשות רולבק. עכשיו, איך זה מתקשר לשיחה שלנו היום? בעצם יש כמה כלים עיקריים לממש את הגיטופס, כשאחד מהם זה בעצם ארגו CD. יש עוד כלים שונים, אוקיי? אבל ארגו CD הוא באמת, יש כאן כל הרשימת פיצ'רים שנעבור עליהם וגם נדגים חלק מהם, שמה שמאפיין את ארגו CD שהוא בעצם כלי דקלרטיבי, אוקיי? הוא מממש גיטופס בצורה הכי נקייה שלו, הוא מיועד לפריסה לקוברנטיס, כל מה שאנחנו נדגים היום זה אך ורק על קוברנטיס. ספציפית הדמו שיש היום זה פרוס על אמזון, בסדר, אבל זה אגנוסטי, זה לא משנה על איזה ענן זה, או באון פרם וכן הלאה, זה משרת את המטרה, ובעצם ארגו הוא משתמש, אנחנו תכף נראה איך הוא מוגדר, ואיך הוא מסתנכרן, ואיך הוא נראית כל הממשק וכן הלאה, אבל מה שהוא מאפשר לנו זה בעצם פריסה אוטומטית, אוקיי? לכל סביבה שהיא, יש לו ממשק מדהים, בסדר? שאפשר לראות בו המון דברים, בעצם ארגו CD הוא הרבה יותר מכלי גיטופס, הוא גם סוג של כלי אובזרבביליטי ואנחנו נראה את זה. יש אפשרות עם ארגו CD בעצם לתמוך גם בקסטומייז, גם בהלם, גם בסתם ימל פשוט כביכול, אוקיי, סתם במניפסטים של deployment, service account, HPA וכדומה. יש את האפשרות באמצעות ארגו לממש את הצורה של hub and spoke, כלומר יכול להיות לי ארגו בעצם שמותקן על קלאסטר אחד, לדוגמה באיזשהו חשבון משותף, אוקיי, אפילו בחשבון אחר, סאבסקריפשן אחר, פרויקט אחר, אם אתם ב-GCP וכן הלאה, ובעצם דרך אותו ארגו, דרך אותו קלאסטר מרכזי, בעצם מנהל קלאסטרים אחרים, אוקיי, לא משנה מה הסביבות, ואז בעצם יש לכם source of truth אחד גם לתשתית שמייצג תשתית אחרת, סביבות אחרות. יש אפשרות דרך ארגו גם לממש SSO integration, זה ממש Enterprise Ready עם Auth0, גוגל, מייקרוסופט עם Entra ID, עם ה-SSO של אמזון, אוקטה, ויש עוד כל מיני התממשקויות. יש אפשרות גם להגדיר RBAC policy גם ברמת יוזרים לוקליים לארגו. אפשר להגדיר ממש יוזר אדמין, שזה נגיד היוזר הדפולטיבי, ובעצם אפשר להקים עוד יוזרים עם מגוון רחב מאוד של הרשאות. אפשר נגיד לדוגמה להחליט שלצוות
פיתוח כזה או אחר, אז יהיה לו גישה לארגו, אבל רק עם read only. הוא יוכל אך ורק להסתכל על לוגים, ולהסתכל על deployments ודברים כאלה, אנחנו עוד שנייה נראה את זה. אחד הדברים היפים מאוד שיש בעצם בארגו, שהוא ממש את הגיטוס בצורה מלאה, שאפשר לראות לא רק את מה שפרוס על הקלאסטר, אלא גם אפשר לראות את ה-health status שלו. כלומר, אפשר לראות האם באמת הוא, מה שפרוס זה מה שמסונכרן וקיים על הקלאסטר, אפשר לראות גם את ה-health status של כל resource שפרוס, אנחנו תכף נראה, יש ממש מפה מדהימה, ועוד אחד הדברים הסופר מגניבים שיש לארגו זה בעצם ה-drift detection. יש לארגו בעצם את היכולת לדעת, בגלל שהוא ממש את GitOps, והוא אומר, רגע, מצד אחד יש לי קלאסטר, מצד שני יש לי בעצם את הריפו, אוקיי? כל פעם שיש איזשהו דריפט זה בעצם אומר שמה שאמור להיות לי פרוס בריפו, אוקיי? הוא לא באמת פרוס, ויש משהו מאחורי הקלעים בסביבה שמשפיע עליו, אנחנו גם על זה נדבר, ואז יש איזשהו דריפט, אוקיי? בין מה שאמור להיות לבין מה שפרוס במציאות. אפשר לקבל על זה התראות בזמן אמת, אנחנו גם נראה את זה, אפשר לקבל על זה התראות בכל כלי כמעט שאתם יכולים לדמיין. אנחנו ספציפית מראים את זה כאן על Slack, אבל אפשר בטימס ופייג'ר דיוטי ואימייל ו-SMSים, וזה מתמשק עם המון כלים, והכל הכל הכל בריל טיים, אוקיי? וכמובן יש אפשרות לעשות אוטומציה מלאה, שמהרגע שבעצם ארגו זיהה שיש איזשהו דריפט, לדוגמה עכשיו אתם בסביבת פרודקשן, אוקיי, ויש איזשהו סרוויס שפרוס שם, ואחד המפתחים, אחד הדאב-אופסים, מישהו בעצם ניגש מהקלאסטר עצמו, ושינה משהו בתוך ה-deployment לדוגמה, אוקיי, שינה איזשהו משתנה סביבה, או איזשהו טאג של אימג' וכן הלאה, ארגו יודע לזהות את הדריפט הזה, להתריע, אבל גם יש אפשרות לסלף-הילינג. זה אומר שבעצם מהרגע שארגו זיהה שיש איזשהו דריפט בסטייט, דריפט בין מה שפרוס לבין מה שאמור להיות פרוס, לא רק שהוא מטריע, הוא גם, בגלל שהוא כלי דקלרטיבי, הוא דורס את השינוי הידני או אוטומטי, לא משנה, שנעשה מאחורי הקלעים בקלאסטר עצמו, והוא נוגד את מה שפרוס בריפו, ומעדכן את זה הכל בזמן אמת, ואפשר לקבל על זה התראה. וכמובן יש לזה CLI שמאפשר אינטגרציה מאוד רחבה, אם אתם רוצים לשלוט בזה ולנהל את זה לא דרך ה-UI, ואתם יותר אנשים של CLI, זה אפשרי לחלוטין, סופר אינטגרטיבי, יש את זה גם לארגו CD, גם לארגו רולאוטס וכן הלאה. דיברנו הרבה רגע גם על ארגו CD, אבל לא דיברנו גם על מה זה בכלל ארגו. ארגו זה בעצם פרויקט שהוא במצב של graduated ב-CNCF. CNCF זה בעצם האיגוד בעצם שמייצג את כל הפרויקטים בעולם של הקונטיינרים, וארגו בעצם פרויקט שמורכב מ4 חלקים. יש את ארגו CD, CD זה בעצם Continuous Deployment, יש את ארגו Workflows שדרכו אפשר לממש CI, Continuous Integration, ממש כמו GitHub Action, Azure DevOps וכן הלאה. יש את ארגו Notifications, שאיתו אפשר לקבל כל מיני התראות, כמו שאנחנו מדגים פה. יש את ארגו Events, שמתקשר גם ל-Notifications, ויש את ארגו Rollouts, אוקיי? אנחנו תכף נדבר ונדגים גם על ארגו Rollouts, אבל ארגו Rollouts, בניגוד ליכולות הנייטיביות שקיימות לקוברנטיס, לבצע פריסה, שזה בעצם Recreate או Rolling Update, הרוב משתמשים בעצם ב-Rolling Update, שבעצם עוד פוד קם לחיים, בסדר? אחרי שיש טאג חדש, אז בעצם אחרי שהפוד החדש תקין, health status תקין, אז בעצם הוא מוריד את הפוד הישן והפוד החדש נשאר. זה בעצם Rolling Update, ובעצם ארגו Rollouts מאפשר בעצם Progressive Delivery, והוא מאפשר לבצע קנרי ובלו גרין דפלוימנט. אנחנו נדגים ונראה ונדבר על מה זה בכלל קנרי, ואיך אפשר לשלב קנרי עם אנליסיס, שהוא בעצם מבוסס על מטריקות של פרומיתיוס, או כל דבר אחר שאתם רוצים, כמו לדוגמה דאטאדוג וכן הלאה, ורק אחרי שהמטריקות נבדקו, הפריסה ממשיכה. אנחנו נראה את זה בהדגמה.
אז איך בעצם ארגו CD עובד, אוקיי? יש בעצם את המפתח שהוא בעצם עכשיו יצא מאיזשהו פיצ'ר, יצא לאיזשהו פיצ'ר ברנץ' מדב או מכל ברנץ' אחר, ובעצם הוא דחף את זה לגיט, אוקיי? מהרגע שהוא נגיד מרג'ג' אותו פיצ'ר ברנץ' לדב לדוגמה, ארגו בעצם קולט את זה, אנחנו תכף נדבר איך הוא רואה את זה ואנחנו נראה דוגמאות, הוא בעצם מזהה את השינוי הזה, אוקיי? ובעצם בצורה דקלרטיבית, כמעט אוטומטית, בסדר? תכף נדבר למה כמעט אוטומטית, הוא בעצם פורס את כל אותם שינויים על הקלאסטר. עכשיו, השינויים שהוא מזהה הם לאו דווקא שינויים ברמה של טאג של אימג', זה יכול להיות משתנה סביבה, זה יכול להיות סיקרט, זה יכול להיות כל דבר אחר, ולאו דווקא רק טאג של אימג', ואנחנו נראה את זה. עכשיו, למה אמרתי כמעט אוטומטי? כי בעצם ארגו יש לו בעצם אינטרוול שהוא כל X שניות שאפשר להגדיר אותו, הדיפולט זה בעצם 3 דקות, אפשר להגדיר אותו ולשנות אותו, בדמו שלנו הגדרתי את זה על 10 שניות, ובעצם כל 10 שניות ארגו דוגם את הריפואים שבעצם שמקושרים אליו ומחוברים אליו, ואנחנו נראה את זה עוד שנייה, ובעצם בודק האם יש שינוי, אין שינוי, יש שינוי, אין שינוי, אם יש שינוי הוא ישר פורס את זה בצורה דקלרטיבית, בין אם יש דריפט, אין דריפט, הוא פורס את זה, ואנחנו ישר מקבלים על זה עדכון. יאללה, עכשיו בואו נראה את הדמו. שנייה אחת רק אשנה את מעולה. עכשיו בעצם כאן מה שאתם רואים זה בעצם המסך ובעצם הממשק UI של ארגו, אוקיי? אני גם אגדיל טיפה. כאן בעצם דרך הממשק הזה, אוקיי? דרך אגב, הכתובת הזאת זו כתובת אמיתית, פומבית, זה לא דמו, זה לא בלנסר אמיתי, דומיין אמיתי וכן הלאה. כל מה שתראו פה פרוס הכל עם פאבליק דומיין וכן הלאה, רק לצורך הדמו. לפני רגע שטיפה נדבר על מה בעצם אנחנו רואים פה ומה זה כל הצבעים האלה ומה זה מייצג, אני רוצה רגע לדבר דקה על בעצם על איך אפשר להתקין בעצם את ארגו, כי יש כאן תמיד את הנושא של הביצה והתרנגולת, שבעצם בשביל שאני אתקין איזושהי סרוויס אחר, אפליקציה אחרת, לא משנה על הקלאסטר, אז בעצם אני רוצה לעשות את זה את ארגו, אבל איך אני מתקין את ארגו? כי אני צריך את ארגו בשביל לפרוס דברים אחרים. אחת הגישות שאני מאוד אוהב, בסדר, זה להתקין בעצם את ארגו, CD או rollouts, אוקיי, או שניהם ביחד, באמצעות טרפורם, על הקלאסטר עצמו, זו גישה אחת שאני מאוד מאוד אוהב. ועוד דרך בעצם שאפשר להגדיר, אפשר גם להגדיר, לא דרך איזושהי כלי אוטומציה, טרפורם, טראגרנט, אופן טופו וכן הלאה, אפשר גם להגדיר את זה פעם אחת ידנית, אוקיי? גם חלק עושים את זה, גם משתמשים, מריצים פארגט או איזשהו נוד גרופ בעצם שהוא סרברלס כמו פארגט לדוגמה, ועליו כבר מגדירים את זה, אבל קודם כל מתקינים את ארגו, ואז בעצם אפשר לחבר אותו ולממשק אותו לכל דבר אחר. עכשיו בואו נדבר רגע על מה אנחנו רואים ואיך בעצם, מה בעצם הכלי או האפליקיישן בעצם שמחבר בעצם בין ארגו לבעצם בין הריפו, אוקיי? לדוגמה לגיטה במקרה הזה שלנו, אוקיי? אבל זה יכול להיות כל SCM אחר, כל Source Code Management אחר, איך הוא בעצם עושה את זה, אוקיי? אז קודם כל, לפני שנראה את זה, כאן בהגדרות בעצם, כאן יש את ה-repositories, אוקיי? יש כאן כמה repositories שאיתם אנחנו נעבוד היום ונראה בדמו. בעצם בשביל שארגו יוכל להתחבר ולהסתנכרן עם הקוד שלכם, לא משנה איפה הוא יושב, private, public, לא משנה, כל הריפואים פה זה private, אז בעצם יש, מגדירים בעצם לארגו, יש כאן אפשרות לדוגמה לעשות connect repo, ואז בעצם אפשר לעשות לו תהליך אותנטיקציה חד פעמי, קצר,
לאותו ריפו, עם SSH key, עם טוקן, GitHub app, כל דרך אחרת, בין אם הריפו הוא private, ב-on-prem וכן הלאה, כל עוד שיש אליו גישה מבחינת הנטוורק וכן הלאה, ויש את האותנטיקציה, זה פה. זה סופר חשוב, אוקיי? כי בלי שיש לנו אותנטיקציה עם אותם ריפואים, אז בעצם ארגו לא יכול להסתנכרן מולם ולשאוב את מה שהוא צריך משם. אין צורך להגדיר ובבוקים או משהו כזה ברמת הריפו עצמו, אוקיי? יש כאן כמה דברים. עכשיו, מהרגע בעצם שהגדרנו את הקישוריות בין ארגו לאותם ריפוזיטוריז, אוקיי? אז הדבר השני שמחבר, ואנחנו נראה את זה עכשיו, יש בעצם כמה דברים. בואו נזיז את זה שמאלה. יש לארגו, עכשיו אנחנו גם נעבור על זה, יש לארגו כמה אישויות שהוא מגדיר, אוקיי? ואותה אישות היא בעצם מה שמחבר בין הקלאסטר בעצם, שעליו כל הסרוויסים יפרסו, לבין הריפו, אוקיי? האישות הראשונה זה בעצם אפליקיישן, אוקיי? כמו שאנחנו רואים כאן. אפליקיישן, יש בה כל מיני הגדרות, אנחנו תכף נראה את זה. מצד אחד אנחנו מגדירים באיזה namespace זה ייפרס, מאיזה ריפו להסתנכרן, אוקיי? מה יהיה הסורס שלי, איפה אני, נגיד עכשיו התחברתי והסתנכרנתי מול איזשהו ריפו, על איזה נתיב אני מסתכל ומה לפרוס בעצם, לפרוס הלם, קסטומייז, ימל, אם זה הל, מה הערכים, איפה אני שולב את הערכים, אז יש אפליקיישן, תכף אנחנו נראה את זה, ויש גם אפליקיישן סט. אפליקיישן סט בניגוד לאפליקיישן, אוקיי? אפליקיישן סט בעצם מג'נרט אפליקיישן, יש לאפליקיישן סט כמה ג'נרטורים, pull request, git, אוקיי? וכן הלאה, ואפשר בעצם לג'נרט אפליקיישן עם כל מיני משתנים, אוקיי, וערכים שונים, וזה בעצם מאפשר לנו יכולות קיסטום ויצירתיות ברמה מאוד גבוהה. לדוגמה, אוקיי, ואנחנו גם נראה את זה, יש אפשרות באמצעות אפליקיישן סט עם Git Generator שמבוסס על pull request, ליצור preview environments על בסיס PR, אוקיי? לדוגמה, עכשיו אתם רוצים, פיתחתם איזשהו פיצ'ר חדש, לא משנה מה זה ואיפה זה פרוס, ואתם רוצים ספציפית אותו פיצ'ר שאותו צוות פיתוח או מפתח עבדו עליו ולפרוס, בלי שזה ייפרס עכשיו לפרודקשן או לסטייג'ינג או לדב או כל סביבה אחרת וזה ישפיע על אותה סביבה, אתם רוצים רק שזה ייפרס שם, או בכלל כנועל, כל פעם שמישהו פותח PR על פיצ'ר, אוקיי? נגיד פיצ'ר לדב, dev to stage, לא משנה מה, אז בעצם מהרגע שנפתח את ה-PR, ארגו בעצם באמצעות ה-application set עם ה-pull request generator, הוא בעצם מזהה את אותו PR שנפתח, אוקיי? ואוטומטית על הדרך מייצר את ה-application ופורס סביבה ומג'נרט דומיין ומג'נרט הכל ופורס את זה, וזה עובד מדהים. זה יכולת סופר סופר מגניבה. עכשיו בואו ניכנס רגע תכלס ונבין מה קורה פה, אוקיי? כאן יש בעצם, אני אצמצם את זה רגע, קודם כל במסך הזה כאן אפשר לראות את כל הנתונים שדיברנו עליהם קודם, לפני שנסלול רגע לארגו, אתם רואים ה-app, elf זה בעצם healthy, הכל תקין, sync זה אומר שמה שפרוס, מה שבעצם קיים בריפו ומה שפרוס הם בעצם זהים והם אחד לאחד, אני יכול לראות מתי זה קרה, אני יכול לראות את אותו קומיט, בסדר? מי עשה את זה, מתי וכן הלאה, וכאן בעצם בדיטיילס, אוקיי? יש לי כאן events, אני יכול לראות בדיוק מי פרס מה ומתי ולאורך זמן, בצורה מאוד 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 נקייה ומסודרת, אוקיי? עוד משהו שאני יכול לעשות, לדוגמה, אם יש עכשיו איזשהו דריפט, אוקיי? ומה שהלכה למעשה פרוס על הקלאסטר, זה לא באמת מה שאמור להיות פרוס, אנחנו נראה את זה כאן. כאן גם יש פרמטרס, כל מיני משתנים שאפשר להוסיף, וכאן זה בעצם התמצית של אותו אפליקיישן. עכשיו אני רוצה רגע להיכנס לתוך אפליקיישן
ואני אוריד את זה. אוקיי, לפני שאנחנו נמשיך לראות את האפליקיישן, כאן בעצם יש את ה-Slack, אוקיי? כל דבר שקורה, יש בעצם 5 איבנטים או 5 סטטוסים שיש ל-Argo CD. יש healthy, not healthy, sync, not sync ו-unknown, ובעצם על כל אירוע כזה, על כל אפליקיישן, שירו אפליקיישן סט, לא משנה מה, אנחנו מקבלים ישר התראה לסלק, במקרה הזה סלק אני בחרתי, זה נוח, אפשר לראות מתי, מי, קישור וכן הלאה. עכשיו, זה בעצם, כאן אני רוצה רגע לדבר על מה זה אפ, אוקיי? ומה זה בעצם אפ אוף אפס, ואיך אפשר לשחק עם זה, ולאיזה רמת יצירתיות אפשר להגיע, אוקיי? אז בעצם הגדרנו אפ, אוקיי? יש כאן בעצם, זה האפ הראשי, זה נפרס מאחורי הקלעים על ידי טרפורם, בסדר? והאפ הזה בעצם אומר דבר כזה. כאן יש לי את ההגדרה של האפליקיישן, אוקיי? כאן בעצם את השם של אותו אפליקיישן, של מה שאנחנו ראינו בארגו בממשק UI. כאן יש בעצם את כל ה-notifications, אוקיי? זה בעצם הקישור לערוץ Slack. ואז כאן יש לי בעצם פרויקט. פרויקט בעצם זה מאפשר לנו לבצע חלוקה של applications בתוך ארגו, לפי צוותים, לפי סביבות. לדוגמה, במקום default זה יכול להיות develop team, pro, dev וכן הלאה, ואפשר לחלק את זה. בטח אם מדובר על סביבה שהיא hub and spoke ומקושרת להרבה קלאסטרים. כאן יש בעצם את הריפו, אוקיי? שבעצם מייצג את ה-App of Apps, על איזה branch אני כל הזמן מאזין ומסתכל, ומה הנתיב, אוקיי? ה-destination זה על איזה קלאסטר אני פורס את זה, כמובן במקרה הזה זה על הקלאסטר הזה ולא שום קלאסטר אחר, namespace וכן הלאה, אוקיי? עכשיו כאן יש בעצם מה שדיברנו על self-healing ואוטומטית הוא מזהה את הדריפט ופורס. יש לי כאן אפשרות האם בעצם אני אצור namespace או לא, אוקיי? ignore differences, אנחנו נדבר על זה בהמשך, כמה דקות. וכאן automated, יש כאן self-heal. self-heal זה אומר מהרגע שזיהיתי דריפט, אוקיי? ויש שוני בין מה שפרוס למה שאמור להיות, הוא אוטומטית מעדכן את זה, אוקיי? ופרון זה בכל הנושא של המחיקה של ריסורסים קיימים, במידה ויש עדכון בעצם, במידה והוא עושה סניק מחדש ולוקח את מה שקיים ומעדכן את זה. ignore differences אנחנו ניגע עוד מעט. עכשיו, בעצם ה-app of app הזה אומר בעצם תסתכל על הריפו, אני בכוונה שמתי את זה רגע פה בצד רק כדוגמה, אבל הריפו הזה, זה מה שאנחנו מסתכלים פה ופרוס, אז בעצם ה-app of app מסתכל על הריפו הזה, על הנתיב של app env dev, אוקיי? דמיינו שיכול להיות פה עוד סביבות, stage, production וכדומה וכדומה, ואז בעצם יש לי app of app, אוקיי? זה אחת הגישות בארגו לפרוס אפליקציות. בעצם יש לי app, יש לי אפליקיישן של ארגו, שפורס לפי נתיב מסוים, כמו שהגדרנו פה, עוד אפליקיישנס. ואז כל מה שאנחנו רואים פה, לדוגמה, ארגו CD דמו, מייקרו סרוויס דמו, פריוויו אינביירמנט דמו וכן הלאה, את כל זה הוא פורס בצורה אוטומטית, מטריע עליהם וכן הלאה. עכשיו נעבור רגע לאפליקיישן הזה, אוקיי? יש כאן משהו מאוד מאוד מיוחד וסופר סופר מגניב ומאוד מקל על החיים. יש כאן בעצם אפשרות בתוך האפליקיישן, אוקיי? זה בדיוק כמו האפליקיישן הקודם שראינו, יש כאן אפשרות בעצם לייצר מולטי סורס. מה זה אומר מולטי סורס? סורס אחד, דוגמה במקרה הזה, זה אומר יש לי בעצם ריפו אחד, נתיב מסוים, לא משנה מה יש שם, helm, ימלים, קסטומייז וכן הלאה, אתה פורס אותו. מה מולטי סורס אומר? אומר, אני רוצה לקחת את ההלם צ'ארט שלי מריפו אחד, מנתיב מסוים, אבל את ה-values מריפו אחר, ועדיין שזה ייצור לי אפליקיישן והכל יתחבר ולהתממשק בצורה קלה. אז זה בדיוק מה שעושה. לדוגמה, כאן יש לי בעצם את ההלם, אוקיי? שזה בעצם ההלם שיושב לי פה, אתם רואים, אוקיי? וכאן זה בעצם הארגו CD דמו. זה הצ'ארט שיושב פה. הוא אומר, זה ההלם שפרוס לך פה, אוקיי, עם כל הטמפלייטס וכן הלאה, אבל את ה-values אני רוצה שאתה תיקח מאותו ריפו, מהריפו האפליקטיבי נקרא לזה, הריפו איפה שהסרוויס
באמת כתוב. מה זה מאפשר לנו? פעם אחת הפרדת רשויות, בסדר? והפרדת כוח. אפשר שהמפתחים יהיה להם גישה אך ורק מן הסתם לריפו אפליקטיבי שלהם שהם מפתחים, יוצאים לפיצ'ר בראנץ' וכן הלאה וכן הלאה, והדב או צוות פלטפורם, לא משנה מי, יהיה לו גישה לריפו היהודי, אוקיי, שזה ריפו קריטי, בסדר? זה ריפו, זה נהיה הריפו הכי חשוב בכל החברה, שהוא בעצם אחראי לפרוס את אותו אפליקציה, ואז אפשר גם למנוע, זה גם יותר מובטח, כי מי שלא אמור לו גישה, אין לו גישה לכאן, וזה מאפשר גמישות ברמה מאוד מאוד גבוהה, ההפרדה הזאת, אוקיי? עוד דוגמה שיש כאן זה בעצם application set. application set אמרנו שבעצם יש לו את היכולת לג'נרט אפליקציות, אוקיי? לפי נתיב מסוים. אז כאן בעצם אנחנו יכולים לראות שהשם של האפליקיישן, שיהיה, אנחנו עוד שנייה נראה את הריפו הזה, הוא בעצם מחליט שהשם של אותו אפליקיישן יהיה השם של הפולדר, אוקיי? כאן אתם רואים מה הפף שלו, הכל דינמי, זה כאילו סאב פולדר, וזה הריפו בעצם שהוא מסתכל עליו, אוקיי? עכשיו, אם אנחנו נלך לריפו הזה, בעצם של כל ה-application set, זה הריפו שה-application set מסתכל עליו, ואז הוא אומר, אתה מסתכל על Kubernetes Manifest, אוקיי? ואז הוא משתמש בעצם ב-Git Generator, כל מה שבעצם קיים כאן, אוקיי? שזה בעצם סתם YAML Manifest, Deployment, Service, Service Account, Ingress וכן הלאה. אתה לוקח את כל ה-YAMLים שפרוסים פה, ומג'נרט מהם אפליקציה לפי הנתונים שיש כאן, אוקיי? ואז בעצם כאן מצד אחד זה מונוריפו, בסדר? עם 10 סרוויסים שונים. יש לי כאן, אתם רואים את הסורס, add service לדוגמה, card service, checkout service וכן הלאה. מנגד יש לי כאן את ה-Kubernetes Manifest, שבעצם כל אחד זה בעצם YAMLים רגילים של deployment, service account, service וכן הלאה. אין לי כאן משהו, אין לי כאן איזשהו YAML שהוא application, אלא בעצם ה-application קצת מג'נרט את זה ויוצר את זה תוך כדי, ואז בעצם הכל נראה כאן, אוקיי? אז כאן יש לנו, כמו שאמרנו, את ה-microservices demo, זה בעצם הריפו שהיינו עכשיו עם כל המיקרו-סרוויסים, ואז כאן בעצם אפשר לראות שיש לנו את כל מה שראינו בעצם בתיקייה, add service, card service, checkout service, וכל אחד כזה זה application שה-application set generate. ובעצם ה-application set חוסך לי זמן, אוקיי? בטח זמן בפריסה, הוא הופך את זה להרבה הרבה יותר מקוסטם, ואפשר להיות סופר סופר יצירתי עם זה, ולהשתמש בזה באמת במגוון רחב של דרכים מה-application set. עמרי? כן. אני יכול לעצור אותך לחצי שנייה, יש כמה שאלות רגע ב-QA, אם זה בסדר? ברור. רגע שנייה. יש פה שאלה, how does Argo CD support rollbacks to previous application state? אם אתה יכול לענות על זה, ומישהו נוסף שואל, how does Argo CD's synchronization process work, and how can you customize it? אוקיי, אז ניגע בשניהם עכשיו. מהרגע, קודם כל שאלות מצוינות. מה שקורה בעצם, בכל ריפו שהוא, בסדר? בכל אפליקיישן שהוא, יש כאן בעצם את האפשרות, אתם רואים history and rollback. מהרגע שאני לוחץ עליו, יש לי כאן בעצם את ה-revision, שזה בעצם הקומיט, מי פרס, מתי וכן הלאה. תוך כמה זמן זה בעצם נפרס, אתם רואים שזה 4 שניות, וכן הלאה. ואז מהרגע שאני בעצם, אני יכול בעצם לעשות rollback מפה, בסדר? אני יכול לעשות redeploy, או בעצם מכאן rollback, אוקיי? אני לא אעשה את זה עכשיו, כי זה ייקח טיפה זמן, אבל דרך כאן בעצם יכול לעשות rollback, בעצם ארגו שומר, יש לו איזושהי הגבלה שאפשר לנהל את זה, את כל ה-deploymentים האחרונים, את כל הפריסות האחרונות שהיו, ועל ידי זה אפשר לעשות rollback בצורה מאוד כלילה, גם אפשר לפי קומיט מסוים, או PR מסוים, זה מקרה של PR וכן הלאה, מאוד מאוד נוח.
בקשר לסינכרון, בעצם יש לארגו, בעצם זה קונטרולר שפרוס על הקלאסטר עצמו, יש לו מספר רכיבים, יש לו ארגו סרבר וריפו סרבר ורדיס ודאקס לניהול של יוזרים ואותנטיקציה, ובעצם מהרגע שאנחנו הגדרנו אותו כאן, מהרגע שהגדרנו אותנטיקציה עם הריפו, הוא כל הזמן דואג לסינכרון באמצעות האפליקיישן או האפליקיישן סט. עכשיו כאן זה בעצם כל האפליקיישן שיש כחלק מהאפליקיישן סט שהוא ג'נרט על הדרך, אוקיי? וכאן אפשר ממש לראות, אם נלך לדוגמה לארגו CD דמו, אוקיי? בואו ניכנס אליו. כאן אפשר לראות מבט ממש ממש שלם ויפה על האפליקיישן. אפשר לראות שפרוש לי פה, פרוש סרוויס וסרוויס אקאונט והדפלוימנט והאינגרס. אוקיי, אם נגיד אני אלך לאינגרס, אנחנו נראה בדיוק את הקישור, בסדר? אתם יכולים לראות שזה מוביל ישירות לסרוויס. עוד משהו סופר מגניב, אמרתי בהתחלה שארגו הוא סוג של כלי observability, אפשר לראות גם כמה זמן זה פרוס, אתם רואים את זה. יש גם אפשרות לראות מה הסטטוס, כמה פודים רצים ומתי ומה אם healthy או לא. יש עוד אפשרות, מכאן אתם רואים ממש לראות מהקליינט בעצם, דרך ה-load balancer, זה ה-ALB במקרה הזה, עד בעצם האינגרס ובעצם הסרוויס, ואפשר לראות גם את הפודים, וזה סופר סופר נוח. כאן אתם רואים, יש כאן את שני הפודים, ואם אני גם נכנס לאחד מהם, אוקיי, לאיזשהו פוד, אני יכול לראות גם את הלוגים, הכל בזמן אמת, אפשר לעשות לזה טייל, אפשר לעשות רגקס ולחפש כאן, אפשר גם לראות את האיבנטים, אוקיי, אם יש איזשהו איבנט של out of sync, או כל שגיאה שיש בפוד, pull back off ו-out of memory וכן הלאה, הכל אפשר לראות כאן, סופר נחמד. אז דיברנו על בעצם מה אפשר לראות דרך הממשק של ארגו CD, דיברנו על מה זה אפליקיישן, מה זה אפליקיישן סט ומה ההבדל ביניהם, אוקיי? כאן יש בעצם גם, אני רוצה גם להראות לכם את הדוגמה, כאן זה הפרונט-אנד, אוקיי? יש את כל המיקרו סרוויסים, אוקיי? אז שפרסנו ואמרנו שהם אתר, בסדר? אז זה ממש האתר עצמו שעובד, אם בא לכם לקנות משהו בכיף. הכל מאוד נגיש וידידותי, אפשר לראות מתי, מי פרס מה. עכשיו, בואו נסגור את זה, גם את זה. עכשיו, אני רוצה רגע להראות, זה בעצם מה שדיברנו עם כל המיקרו סרוויסים שהאפליקיישן סט פורס אותם, ואני רוצה רגע ללכת, לפני שנתקדם לעוד דבר, יש בעצם כאן את האפליקיישן, מה שאני רוצה רגע להראות גם שיש אפשרות שאותו אפליקיישן הוא יכול לפרוס או כמו שראינו פה מלא מיקרו סרוויסים, בסדר? כמו שראינו כאן במייקרו סרוויסס דמו, ויש לו גם אפשרות לפרוס גם כאן איזשהו הלם צ'ארט, שבעצם זה הסורס, כאן בעצם יושב ההלם צ'ארט, זה ה-AKS דמו, אוקיי? ובעצם מכאן זה ה-values של אותו הלם, שוב זה מאפשר המון גמישות, וכאן אפשר רגע לראות את זה, אנחנו נלך ל-App of Apps, אוקיי? זה בעצם ה-Store Demo, אוקיי? זה בעצם אותו Application, וכאן הוא פורס את כל אלה, אוקיי? זה ממש אתם רואים, זה ה-Store Demo, אם אני לחיצה כאן מרשי, זה ישר נותן לי את כל הכתובות, את כל האינגרס, את כל הפפים השונים, אם אנחנו ניכנס, אנחנו נראה עוד חנות שפורסה, ובעצם כאן זה לא פורס לי אפליקיישן אחד, זה בעצם פורס המון ריסורסים, בין אם זה config map, סיקרטים, יש כאן גם, זה לאו דווקא פורס משהו שהוא stateless, אוקיי? זה גם יכול לפרוס
stateful set, אוקיי? כמו RabbitMQ, Redis וכן הלאה, או מונגו במקרה שלנו, אוקיי? וגם RabbitMQ. כאן גם אפשר לראות את ה-ingress, ואפשר לראות בדיוק מה ה-state של כל אחד, ואת כל הפודים, לראות את הלוגים, הכל בזמן אמת, בסדר? ואם היו איזה שהם איבנטים, אז אפשר לראות גם כאן. עכשיו, בואו נראה... עמרי, רגע לפני שאתה עובר לדבר הבא, יש פה עוד שתי שאלות, אם אתה יכול להתייחס אליהן. כן. יש כמה וכמה שאלות לגבי authentication ו-authorization, איך אתה מנהל אותם בארגו CD, ושאלה קצת יותר מתקדמת לגבי איך אתה... How can you monitor Argo CD's activity and ensure it's operating optimally? זאת אומרת, גם ברמת ה-Argo CD Health, ובכלל, איך אתה יכול להתייחס לשאלה הזאת? תודה. כן, בטח, בשמחה. נתחיל רגע מהסוף, בנוגע לאיך אפשר לדאוג שבעצם ארגו הוא במצב תקין ואין איתו איזה שהם שגיאות, אז זה מתחלק לשתיים. קודם כל יש אפשרות להגדיר בהלם צ'ארט, לעשות enable בעצם לפלג של מטריקס, ובאמצעות פרומיתיוס או כל כלי אחר בעצם לקחת את כל המטריקות שלו, ובעצם לייצר ממש דשבורד עם אלרטים ולדעת מה הסטטוס. הדבר השני זה בעצם שיש אפשרות להגדיר את ארגו בעצם בתור high availability. בדיפולט ברגע שמתקינים את ארגו לא משנה איפה, אז בעצם הוא מגיע לא בתצורה של high availability, כלומר הוא מגיע פוד אחד פר deployment שהוא פורס, בין אם זה לרדיס, לדאקס, לארגו סרבר, לריפו סרבר וכן הלאה, ובעצם ה-high availability מבטיח שהוא יהיה הרבה יותר רובסטי וזמין ויוכל לעמוד בכמות גדולה יותר של אפליקציות, וגם כמובן אם יש עכשיו איזושהי תקלה בזון מסוים, כאילו בדאטה סנטר מסוים, הפוד השני ידע לעמוד על זה כי הוא פרוס בזון אחר. זה פשוט, ההגדרה של ה-availability בעצם פורסת שתי רפליקות, אז בעצם בהגדרה, ברגע שפורסים אותו דרך ה-Helm chart, אפשר פשוט להגדיר רפליקה 2 עבור כל סרוויס שהארגו פורס, וזה מבטיח את הזמינות. מה הייתה השאלה השנייה, דני? יש פה שאלה רגע מיידית מהקהל, לגבי האם אפשרי להוסיף יוזרים דרך UI. יש אפשרות לסנכרן להגדיר את ארגו בעצם, כמו שאמרנו בהתחלה, או יש את האפשרות, או להגדיר בעצם, להגדיר בעצם SSO, שה-IDP הוא אמזון, G Suite, Entra ID, Auth0, אוקטה וכן הלאה. האפשרות השנייה זה ממש לנהל את ה-RBAC ולנהל יוזרים לוקליים, במידה ולא הגדרתם SSO, אז אפשר לייצר ממש יוזרים לוקליים, ומאחורי הקלעים זה גם מייצר קלאסטרול שבעצם מתאים ונותן את ההרשאות המתאימות לפי מה שאתם בוחרים, בין אם זה read only, אפשר נגיד להחליט שיהיה read only רק על deployments, ואז דוגמה אם אני נכנס כאן לסרוויס הספציפי הזה של add service, אז כאן יש לי כאן כמה אפשרויות, שאחת מהאפשרויות זה גם delete, אוקיי? אז מישהו read only, זה בעצם יהיה grayed out, והוא לא יכול לעשות את זה, הוא יכול נגיד לראות רק את הלוגים, או לעשות restart, והוא לא יכול לעשות דברים אחרים. אפשר לנהל את ה-RBAC בצורה מאוד מאוד אדוקה, גם דרך ה-SSO, לא משנה מה IDP, וגם אם זה מוגדר לוקלית. מעולה. השאלה האחרונה רק ששאלת מקודם נוגעת לגבי המוניטורינג, איך אתה יכול לעשות מוניטורינג לארגו CD, לוודא שהוא פועל בצורה אופטימלית. יש כבר דשבורד מוכן לגרפנה, אבל אפשר, אם אתם מנטרים אותו דרך כל דבר אחר, New Relic, Datadog, Coralogix, לא משנה מה הקלינטור שלכם, אז יש כבר דשבורדים מוכנים להכל, ויש גם מטריקות שממש מוגדרים ונמצאים בדוקומנטציה של ארגו, שממש אפשר לדעת מה הסטטוס ואם הוא תקין או לא. אפשר גם, יש מטריקות שהוא חושף ברמת הכמות פריסות, וברמת ה-CPU, memory, ARPS וכן הלאה, ודרך זה אפשר לנטר ולדעת ישר הכל, כולל קבלת עדכונים, כמו שראינו כאן, ישירות ל-Slack, Teams, PagerDuty, או כל דבר אחר. אז כאן עברנו על זה. אני רוצה רגע להראות לכם גם, יש עוד 10 דקות, אבל אני רוצה רגע להראות לכם את ה-Preview Environment, אוקיי, לדעתי זה מאוד מגניב, ואז אנחנו נראה הדגמה קצרה
של ה-Argo Rollouts. הפריוויו בעצם, סרוויס הזה, הוא בעצם משתמש יש כאן, סוגר את זה רגע, כאן יש בעצם application set, אוקיי? שבעצם משתמשת בג'נרטור של pull request שמבוסס על GitHub, אוקיי? זה מקושר לאורגניזיישן שלנו, יש כזה סיקרט בתוך הקלאסטר עם ה-GitHub טוקן, ואז אני אומר לו בעצם לאיזה ריפו להאזין, אוקיי? וממש אני יוצר כאן גם את הדומיין של האינגרס בצורה מאוד מאוד דינמית, גם את לאיזה ברנץ' הוא מאזין, הכל בצורה דינמית, כלומר לא, זה יכול להיות X ברנץ' לדב, או לא משנה מה, כל פעם שיש PR פתוח, אז הוא בעצם יסנכרן את זה ויעשה את זה. כאן עכשיו אין איזשהו preview, אוקיי? אבל אם אני אלך לדוגמה ל-preview service, בואו נדחוף רגע משהו לדב, אני רוצה רגע להראות לכם. אם לדוגמה נלך כאן לדוקר פייל, אוקיי? רק לצורך הדוגמה, רק שיהיה איזשהו עדכון, ואז בעצם נייצר את ה-PR, אוקיי? יש כאן את ה-Create PR, אפשר גם, אם רוצים לתייג אותו, זה לא חובה, בפריוויו, אוקיי? ה-PR נוצר, אוטומטית יש כאן איזשהו workflow שרץ, שמוטרג בכל פעם שה-PR בעצם נפתח, שהסטפ הראשון זה בעצם, הג'וב הראשון זה build and push, הוא בעצם בונה את האימג', מתייג אותו מחדש, מעדכן בעצם את הטאג, ואז בעצם גם מוסיף איזשהו לייבל, אבל זה אופציונלי ולא חובה. ארגו אוטומטית עוד כמה רגעים יזהה את זה, ואנחנו נראה, הנה, אתם רואים? זה כבר נפרס. בסדר, קודם זה לא היה, זהו ממש, מהרגע שיצרתם את ה-PR, יש לכם כאן preview environments על מלא, בסדר? זה עוד שנייה ייווצר גם הדומיין והכל, אבל אפשר כבר לראות שיש לוגים לאימג' והכל, סופר דינמי, stateless, אפשר גם ל-stateful resources לעשות את זה, מאוד נוח, אוקיי, זה הסרוויס עכשיו החדש שפרסנו, בסדר, אתם רואים הדומיין מג'ונרט שכאן ה-dev זה בעצם branch dev, אוקיי, כלומר אם זה הפיצ'ר XYZ, זה גם מה שהיה מופיע פה, הכל בצורה מאוד כלילה. עכשיו, מה קורה בעצם כשה-PR נסגר, אוקיי, נגיד עכשיו אני אלך ל-pull request, או בשאלה אחרת, איך בעצם הסביבה נמחקת. סגרתי את ה-pull request, לא משנה שהפייפליין עדיין עוד רץ, אוקיי? אז כאן בעצם אנחנו נראה שהסביבה הזאת היא ממש עוד 2-3 שניות, אתם תראו שבעצם היא נמחקת, כי בעצם ארגו זיהה שבעצם אותו pull request שפתחנו והטריג את הכל ופיל את הסביבה הסטייטלסית הדינמית הזאת והרים אותה, היא גם תסתנכרן ותמחק, כך לזה עוד שנייה. הנה אתם רואים זה נמחק, זהו, אין סביבה. סגרנו את ה-PR והסביבה נמחקה, בסדר? כל הריסורסים ירדו, זה מאפשר גמישות אדירה, מאפשר תהליך פריסה הרבה יותר נוח ומהיר. ראיתם את המהירות של הפריסה. עוד דבר חשוב, אני רוצה רגע להראות את הארגו רולאוטס, ואז אנחנו נעבור לחלק האחרון. כאן בעצם יש סרוויס שאיתו אני רוצה להדגים רגע את הארגו רולאוט. כמו שאמרנו, הארגו רולאוט הוא בעצם משתמש בקנרי. קנרי זה אומר בעצם שאנחנו מעלים סרוויס חדש לפי סטפים, כלומר כל סטפ הוא מייצג אחוז מסוים מהטראפיק שמגיע לאותו סרוויס חדש, לאותו קוד חדש, ובעצם תוך כדי גם מבצע אנליסיס על הסרוויס החדש. אני רוצה רגע
להדגים את זה. כאן בעצם זה מה שמייצג את ה-Canary Rollout, אוקיי? כאן אתם רואים בעצם יש Blue, שזה בעצם כאן, ואני רוצה רגע לערוך את הצבע, אוקיי? ל-Yellow, בסדר? אין לזה שום רמז לקבוצת כדורגל או משהו, אבל יאללה. עכשיו, אוטומטית, ארגו בעצם יזהה שהיה כאן משהו. אתם רואים, הסינק האחרון שהיה כאן, בארגו, בוובינר Canary Rollout, זה בעצם לפני שעה, עוד שנייה זה יסתנכרן, ואז בעצם אנחנו נתחיל לראות שכבר מתחיל לפרוס לפה את הצהוב. אתם רואים, לא עשיתי כלום, אוטומטית הוא זיהה את זה, few seconds ago, הוא זיהה שיש כאן צהוב, ואנחנו נראה פה, שזה יתחיל להתמלא. אתם רואים? זה היה טיפה מהיר, אבל בואו נעשה את זה רגע עוד הפעם, רק להמחשה. נעשה נגיד פרפל, צבע הוא סתם להמחיש את השינוי. עוד עמרי, שנייה. אנחנו מתקרבים רק לסיום, כן. שאלה אחרונה. כן, בטח. מצוין, אם מבקשים פה התייחסות לשיקולי אבטחה, שמשתמשים ב-CD בסביבה שהיא מולטי-טננסי. אוקיי, אז מהרגע בעצם שארגו פרוס, בעצם שיש קלאסטר אחד שמנהל קלאסטרים אחרים במולטי אנביירמנט, כמו שציינת בעצם, אז הדרך הכי נכונה ויעילה, אפשר לראות כאן את הצבע הסגול שמתחיל לעלות תוך כדי, הדרך הכי יעילה בעצם זה א' כל להגדיר SSO, לנהל בעצם את כל האופריזיישן והגישה בעצם לקלאסטר המרכזי, למי יש גישה אליו, מומלץ מאוד לצמצם את זה כמה שיותר, כי מהרגע שניגשים אליו יש גישה למעשה לכולם, כל הדומיינים של ארגו הם צריכים להיות בפרייבט, אם משתמשים בדומיין, זה העדיפות, כאילו להשתמש בדומיין וגם משתמש בפרייבט הוסטד זון, לא משנה באיזה ענן אתם, ואך ורק באמצעות חיבור ל-VPN. אלה שני הדברים כביכול הבסיסיים, אבל שהם חובה, בסדר שלא יהיה גישה מהעולם לתוך אותו ממשק או לארגו, ודבר שני, למי יש גישה, לצמצם את זה ולנהל את זה, כמובן גם שמגדירים מולטי-טננסי, אז בעצם הגישה מקלאסטר X, מהקלאסטר המרכזי, קלאסטר אחר, מבוסס כמובן על נטוורק, כאילו על גישה לאותם קלאסטרים, חייב שהגישה תהיה מובטחת ופרטית, אפשר לממש את זה בכל מיני דרכים, ואלה בעצם המפתחות להצלחה. אפשר לשים לב שבעצם אתם רואים שלאט לאט, אוקיי? בעצם הארגו רולאוטס פרס בצורה של 4 שלבים, בעצם כל שלב, בעצם כל פעם הוא העלה ב-25% את הטראפיק, ואפשר לראות איך הסגול בעצם משתלט על הצהוב, ולאט לאט הסגול זה בעצם סרוויס חדש, קוד חדש וכן הלאה. גם את זה אפשר לממש ב-stateless dynamic preview environments. אני רוצה גם להראות לכם, כאן יש ממשק בעצם, יש extension של ארגו רולאוטס, אוקיי? לתוך ארגו CD, שכאן ממש אפשר לראות את הסטפים, אתם רואים שכאן ווייטים שונים, 25%, 50%, 75%, עד שהוא מגיע ל-100%, כולל אנליסיס שהוא מריץ, אפשר להריץ ממש בדיקות על הקוד החדש ולוודא שהוא תקין, לפי כל מיני מטריקות, סטטוס 200, 401, 404 וכדומה. עד שבעצם הכל יהיה סגול. יש, אם רגע נסכם את הכל, אז בעצם עברנו על ארגו, ראינו בעצם, דיברנו טיפה על איך מתקינים אותו, על SSO, על מולטי-טננסי, על בעצם ההבדל בין application ל-application set, אז app of apps, אוקיי, על preview environments, הראינו הדגמה גם עם ג'נרטור של גיט שמבוסס על pull request, לייצר dynamic preview environments, ראינו גם את ארגו rollouts, אוקיי, בדוגמה כאן שהעברנו מצהוב לסגול, תוך כדי הרצה של בדיקות עליו, גם פריסה מסרוויס, מריפו שהוא מונוליטי, ויש שם תיקייה של כמה קבצים, גם להדגמה על ריפו אחד שהצ'ארט, ה-Helm chart בריפו אחד, אבל ה-values במקום אחר,
אנחנו נשמח מאוד מאוד אם יש לכם עוד איזשהם שאלות על איך להטמיע את זה, מה הדרך הכי טובה לעשות לזה אופטימיזציה, מה הדרך הנכונה להתקין את זה ולהגדיר את זה ולמי יש גישה ואיך מנהלים גישה, אנחנו זמנים ובשמחה, ותודה רבה רבה על הזמן. דן, אתה רוצה עוד... אתה שואל דן, אתה רוצה עוד לפתוח מיוט? אז התשובה היא כן. רציתי להגיד לך תודה רבה, הייתה הרצאה מאלפת. יש לך את השקף האחרון רק של ה-QR קוד שמוביל ישירות ללינקדין שלך, וזה המקום להגיד כמה דברים. א', אני מזמין את כולם להיכנס ל-QR קוד הזה, להיכנס ללינקדין של עומרי, לחפש אותו, ולשלוח לו DM בכל נושא ועניין, בין אם זה החל מארגו וכלה בענן באשר הוא. עומרי הוא באמת מקור ידע בלתי נדלה, ובנוסף לכך כמובן שתשלח הקלטה, וישלחו הלינקים גם לאתר החדש, גם לקבוצת מיטאפ שלנו, ובעיקר תציקו לעומרי כמה שיותר, זה התפקיד שלו, הוא נהנה מזה, באמת הוא נהנה מזה, מלעזור, מלהיות hands on, מלענות לשאלות, וזהו, אנחנו פה בקלאודד שנמשיך ללוות אתכם ונתראה בוובינר הבא. שהמשך יום טוב, חדשות טובות, ברוך השם. ביי ביי. ביי ביי. טוב, זה היה ישר.